קודם כל, אני ההתרגשות הראשונה שלי הייתה לא בזמן החתימה על, על הכרזת העצמאות. ההתרגשות הראשונה הייתה כשהשתתפתי בעצרת הכללית של האו"ם בנובמבר 47, וכשנתקבלה ההחלטה ההיסטורית על הוצאת הצבא הבריטי, ביטול המנדט הבריטי והקמת שתי מדינות עצמאיות, אחת ערבית ואחת יהודית. זאת הייתה ההתרגשות. כי זה מה שלחמנו כל הזמן, להיפטר מהשלטון הזר ולתת עצמאות מהרגע שהארץ הפכה לדו-לאומית לשני העמים. נו, אבל גם כמובן בזמן החתימה על הכרזת העצמאות, או מגילת העצמאות. אז הייתה התרגשות עד שקראו לי לחתום. אחרי שקראו לי לחתום, חתמתי והתיישבתי למקום. עד היום אתה יכול לראות את המקומות איפה שכל אחד ישב שם. איפה ישבת?